את רוצה לשם? את רוצה לשם? לא. את רוצה לשם? לא. לשם? אולי לשם? לאן את רוצה? לשם? לא. לא. לאן את רוצה? את רוצה לשם? לא. לפה? זה? איפה אמא? איפה אמא? תביא נשיקה לאמא. תביא נשיקה לאמא. הנה אמא. בואי נלך מפה. רוצה לשם? רוצה לשם? רוצה לשם? מה את רוצה לראות את אמא? תביא נשיקה לאמא. אמא. אבא? אבא. איפה אבא? לא. לא. מי זה אמא? לא. מי זה יובל?